תחשבו על זה. עם ישראל הוא היחיד מכל העמים שחי באותה ארץ שבה חי לפני 3,000 שנה. עם אותה שפה, עם אותו שם, עם אותה אמונה. ועוד איזו אמונה. כי מאז עברנו את תלאות הגלות. רק לפני 75 שנים היינו בבורות המוות. היום אנחנו בפסגת העצמאות. כל בוקר בדרך ללשכת ראש הממשלה אני חושב על הדברים המופלאים שהשגנו בזמן כל כך קצר. בשכונה קשה ומאתגרת הקמנו צבא חזק. כשאני פוגש את החיילים והחיילות שלנו, את כל אלה ששומרים על הביטחון שלנו, אני תמיד יודע שיש לנו על מי לסמוך. אנחנו בונים את ארצנו, פיתחנו כלכלה משגשגת, טיפחנו חדשנות שמדהימה את כל העולם, הפכנו את ישראל לכוח עולמי עולה. אתם הבאתם את המדינה שלנו להישגים חסרי תקדים. את כל זה עשינו בחברה תוססת, מגוונת, דמוקרטית, שבה כל אזרחי ישראל, יהודים ולא יהודים כאחד, הם שותפים לסיפור ההצלחה שנקרא מדינת ישראל. בזכות היצירתיות, החוכמה, התעוזה, וכן, גם בזכות החוצפה. ועם החוצפה הזאת הגענו לירח, עם החוצפה הזאת עוד נלחץ שם. כשאני רואה את דגל ישראל מתנוסס בבירות העולם, אני יודע שתקוות הדורות התגשמה. אני נרגש מהזכות הגדולה שנפלה בחלקי לייצג אתכם. אין כמו העם שלנו. עם שתמיד נחלץ להושיט עזרה. אזרחי ישראל, יש לנו כל כך הרבה סיבות לגאווה. נניף את דגלנו מעלה-מעלה, נישא תפילה לשלום מדינתנו, ונחגוג ביחד את יום עצמאותנו. חג שמח! ישראל.